כן, זו שאלה עם הערה קצרה. שמי ליאור אבישי, אני מאנוש תל אביב, אני עובד סוציאלי ועם טיפול. אני רוצה לשאול אולי גם את היזם, ואפשר גם מה הקשר בין אני שומע את זה הרבה בחודשים האחרונים, בין הדיבור של הפחתת הטיפול הרפואי, לבין הרעיונות שבדרך כלל מגיעים מיזמים של חלופות אשפוז. כאילו, אני קצת מרגיש שיש איזה ניסיון להעביר את כובד המשקל מהפסיכיאטריה לאנשי הטיפול, ואני כן רוצה לתת הערה חשובה גם כעובד סוציאלי שאנחנו עכשיו, רוב העובדים הסוציאליים כאן אני מאמין בשירותים המופרטים. אני מרגיש אם יעשו באמת את הכיוון הזה של יותר, כמו שבאמת המרצה האחרונה דיברה, על התערבויות טיפוליות, אני חושש מאוד שבמצב הנוכחי, גם על אי יישום צו ההרחבה, לא יישארו אנשי טיפול טובים שיוכלו לבצע את ההתערבויות. אז חשוב, אני חושב, זה משותף, אני חושב, גם למשפחות שיושבות כאן, גם ליזמים, גם לאקדמיה, שאם אנחנו עושים את המגמה הזאת של הפחתת הטיפול התרופתי ועוברים למקום של טיפול ושיקום, חשוב שיהיו אנשי טיפול ושיקום, גם פסיכיאטרים, גם פסיכולוגים וגם עובדים סוציאליים טובים בתהליך הזה. תודה. תודה רבה לך, אבל אני ממש מבקשת, אני ביקשתי ואני מבקשת לכבד את זה. יש לנו פה פאנל מאוד מכובד של אנשים, אני מבקשת להפנות אליהם שאלות שרלוונטיות למה שדיברנו היום, ולא לתת נאומים שמאוד מאוד חשובים, מעניינים, וצריך למצוא להם במה, אבל לא זאת הבמה כרגע. בבקשה, כן, אור. תודה על הכנס המדהים. אני מציעה טיפה להירגע. זה קטע שהוא מאוד חשוב לנו, אתם רוצים את הצלחת הכנס, הוא היה מדהים, אבל רילקס. את אומרת לי לירק? את יודעת מתי אני ארגע? אם אני יודעת שאת תשאלי את השאלה שלך, זה ממש יעזור לי להירגע, קרן אור. אוקיי, תודה. אני פונה אליך, גדי, בתור אישה של תרפיסטית, הרבה שנים, וכיום אחרי גירושים קשים, מודדת עם האנטרסיה. דור רביעי, אני בלי תרופות, שנתיים, עם הרבה מאוד תרופות, מצב מאוד קשה, גדלת 2 ילדים, רוצה עוד ילד, אני רוצה לעזור לה להפסיק תרופות, אולי לעצמי כן לקחת משהו, כדי שאני אוכל להיות לאמא וסבתא. ואני שואלת כאן את כל אנשי הטיפול, אם יש מישהו שיכול לעשות לי second opinion, להיפגש איתי ועם הבת שלי, ולבדוק אם צריך, איך מקטינים את התרופות, כמה היא מקבלת תרופות שיכולות להרוג סוס, והיא לא מאוזנת. וקטונתי, אז אני אשמח אם תעזור לי בזה, אם יהיה מקום שאני אוכל לאשפז אותה, כי אני בבית לא אוכל לטפל בה, כי גם אני אפול. ותודה רבה, סילביה. תודה רבה לך, קרן אור. גדי, אתה רוצה לענות? כן. כן. אני קודם כל אגיד שהמקרה שלנו, שרותי ואני עברנו אותו, זה מחקר שבו, איך אנחנו תמיד אומרים, במחקר שלנו n equals 1, כן? היה לנו רק, אז אנחנו לא יודעים בהכרח להכליל את זה על יותר אנשים, אבל אנחנו כן יודעים בדיוק מה קרה לאורך כל התהליך הזה. והייתי אומר 2 דברים. אחד, מה שעזר לנו, ואני חושב שזה חובה בתהליך שהוא כל כך מורכב, זה ידע, ועוד ידע ועוד ידע. הידע הכי פרקטי שאני מצאתי על הפחתה בתרופות זה ספר של פיטר ברגין, שקוראים לו עם השם המאוד פשוט Psychiatric Drug Withdrawal,
אז, והוא מאוד מאוד פרקטי, זה מאוד עוזר. זה דבר אחד. דבר שני, אני לא מכיר יותר מדי מערכות, ובטח לא פסיכיאטרים, שיודעים או שמוכנים לתמוך בתהליך כזה. מקום אחד כזה שאני חושב יהיה מאוד פתוח לסוג הזה של הדיאלוג, זה סוטריה, בהובלת פרופסור פסח ליכטנברג, ושגם דוקטור שמעון כץ שם, ואני מזמין אותך ליצור קשר איתם, והם גם יהיו יותר יכולים לתת לך עצה ברמה האישית, שלי זה לא המקצוע שלי, ואני גם קטונתי מלעשות את זה. תודה. את יכולה להציג את עצמך בבקשה? את רוצה לשאול, נכון? זרצקי מחיפה, מקיבוץ נוף, אבל היא שלחה אותי לכנס עבודה החדשה שלי, תחלופת אשפוז בכרמיאל. רוב ההתבוננות שלי מקהילה תומכת בחיפה, לקהילות תומכות אחרות לפני שעבדתי. אני רוצה לשאול כזה דבר, זה מצורף כאילו גם קצת למילים שליסה דיברה וגם בערך על מה שדיברנו כאן. בדרך כלל מה שאנחנו פוגשים בשטח, זה, אני לא אעשה הכללות, אני לא אגיד, זה הרוב, זה 50% זה מזה, אבל אנשים, הצרכני תרופות, מאוד מאוד, סליחה על הביטוי, אבל זאת עובדה, פרימיטיביים ואנאלפטיים. משפחות, סליחה על הביטוי, שוב פעם אותו דבר, אבל זה מה שרואים בשטח, וכתוצאה מזה שאנשים פרימיטיביים ואנאלפטיים, הם לא יכולים בדיוק להבין, התרופות האלה הם נותנים להם ליתר ביטחון, הם כן מועילים, הם לא מועילים, הם מה ומה הם בכלל, והאינטרס בין לא לשטוף לצבא, כן לשטוף לצבא, זה בדיוק ככה יוצא. אז שאלה שהאם מישהו, האם קיימת בכלל אינטרס בכלל התעסקות כזאת, להעלות את הרמה התרבותית של אנשים שהם צרכני תרופות, צרכני שירות פסיכיאטרי, להגדיל רמה תרבותית שלהם ושל המשפחות, אני מדברת על רמה תרבותית, בכדי שיוכלו להעריך את מצבם. כי לאנשים משכילים, שמיעוט אני פוגשת, לאנשים משכילים הרבה יותר קל להתמצב. תודה על השאלה, לא בטוח שאנחנו הפעם המתאים לענות עליה, אני מבקש שוב, ככה לחדד, אם אפשר בבקשה, פה אנשים, שמענו מגוון של הרצאות, אם אפשר בבקשה, אנחנו לא נשמע את הקול שלה, אנחנו נשמח מאוד לגבי שאלות שקשורות אולי להרצאות, כי אנחנו באמת אמרנו שנשמע את השאלות בסוף, אז אם אפשר בבקשה שאלות אם נתקרב במידה, אני רוצה להגיד משהו בבקשה. שאלה. אני רוצה להודות לכם מאוד עבור הערב המאלף, היה מעניין מאוד לשמוע את הפאנל, את המרצים, ואני באמת יוצאתי כאן עם ראש מלא של דברים טובים. הייתי רוצה לפנות לפרופסור, לדבר אנגלית, כן? speak Hebrew or only English? Only English, okay. I'll try my best. Okay. Can I talk Hebrew? Okay, thank you. הייתי רוצה לדעת אם מחלה נוירולוגית מופיעה עקב תרופות פסיכיאטריות. הבן שלי לקח תרופות זמן רב, ועכשיו הוא סובל מנוירופתיה ברגליים, למרות שאין סוכרת. אז נשאלת השאלה, המשפחה מאוד מודאגת, אבל נשאלת השאלה אם באמת יכול להיות דבר כזה בכלל. זה סך הכל דבר מוזר. היום להגיע לרופא זה דבר כמעט בלתי אפשרי, מחכים בערך 3 חודשים, כך שצריכים להמתין. אבל רציתי בינתיים לקבל תשובה בעיניי. תודה. Well, I think Dr. Goff should also answer on this, but one of the persistent adverse effects you see, and it's been around for a long time, was tardive dyskinesia,
which is this motor movement, persistent motor movement. Sometimes it's characterized by the tongue going like this, and it's a sign that the basal ganglia has become impaired. And even after the drug is withdrawn, particularly in adults, tardive dyskinesia often persists, meaning that the impairment is not reversible. And there is some data suggesting that tardive dyskinesia is related to that upregulation of D2 receptors. So, I think we do know with the antipsychotics they can cause a lot of adverse effects, and that some of these, frankly, can be persistent, enduring, even after you remove the drug. But that's from me. I think Dr. Goff should, he's studied this a lot. אני מצטער, אין לנו תשובה לזה, אני מתנצל, אין לנו תשובות לכל השאלות, אנחנו נשמח אבל לנסות לענות על שאלות שככה מתמקדות קצת באופן ישיר לדברים שנשמעו במשך היום, אם מישהו עוד רוצה לשאול השאלה, מוזמן, כן. Yeah, to answer the question about neuropathy and antipsychotic, that's not a known side effect. Diabetes can cause neuropathy, and diabetes can result from some of the antipsychotics, but generally we don't think of neuropathy as a direct neurological result, unlike tardive dyskinesia, as Bob mentioned, which clearly is a neurologic side effect of drugs. Yeah, so I actually had a question to, בעברית? טוב, הייתה לי שאלה לליסה, בעקבות הפרזנטציה שלה על shared decision making, שזה משהו שגם אותנו הטריד בכל התהליך. האמת שעד היום זה מטריד אותנו בתהליך. אנחנו לא לגמרי יודעים אם ההחלטות שלקחנו זה החלטות שהיו מקובלות על הבן שלנו. אנחנו יודעים שהוא היה איתנו לאורך כל התהליך, והוא כמובן הסכים לכל הדברים, אבל אם הוא היה יוזם אותם בעצמו וכו'. וזו שאלה שמטרידה אותנו, ואחת השאלות שאני שואל את עצמי, בנוגע ל-capacity, בנוגע ליכולת לקחת החלטות, האם התרופות עצמם משפיעות על היכולת שלך לקחת החלטות? והייתי רוצה לצטט פה שני משפטים מתוך מחקר שקראתי, זה ממש יהיה קצר וזה שני משפטים באנגלית, אוקיי? זה מחקר שהתפרסם ב-78, זה יותר נכון מכתב למערכת, שבו שני פסיכיאטרים נורמליים ניסו את התרופות על עצמם. The two authors, each were given haloperidol 5 milligram intraversely in 2 minutes push, כן? הם קיבלו את התרופה. אז הם ניסו את זה על עצמם בפעם הראשונה. The effect was marked and very similar in both of us. Within 10 minutes, a marked slowing of thinking and movement developed. כן, תוך 10 דקות היה להם בעיות לזוז. Along with this profound inner restlessness, okay, neither subject could continue work and each left work for over 36 hours. זה אחרי שוט אחד של התרופה. שני אנשים בריאים. Each subject complained of paralysis of volition, a lack of physical and psychic energy. עכשיו זה מבחינתי החלק החשוב. The subjects felt unable to read, telephone, or perform household tasks of their own will, but could perform this task if demanded to do so. אוקיי? אז זה המודעות, אנחנו צריכים לחשוב על זה, שזה מה שעובר על אנשים שלוקחים תרופות, וזה רמת המודעות שיש להם. הם יכולים לבצע לפעמים דברים, כמו שאנחנו רואים לא הרבה, מהעדות הזו, אבל הם יכולים לעשות את זה כשמצווים עליהם. אני בהזדמנות הזו גם רוצה לתת קרדיט למי שכתב את המאמר הזה בשנת 78,
פרופסור חיים בלמייקר. אז תודה חיים, אתה בן אדם מאוד אמיץ. אתה בן אדם מאוד אמיץ. You made a number of points that I think are important to address. And I'm not sure I completely heard you correctly, but the first point I thought related, or I understood it to be as a family. You're making decisions for your son. Was that the question, and how that? My main question was really about my main question really was about the capacity of the individual to make a decision while he's medicated, because as we've seen from this evidence by a normal person who's taking medicine, or just one shot, that obviously it's affected his ability to make decisions. You're saying, well, Lisa, you made the point that people may have impaired capacity when they haven't taken medication, but actually maybe taking medication limits capacity. So I guess what I would say is that, medication has a different impact on different people. I think that was a very brave thing to do, to take, for a person who's not experiencing the symptoms or the target symptoms for which the medication would be given, to try the medication. I think it's a little bit, we have to be somewhat cautious about overgeneralizing what, the impact of medication on someone who's not experiencing the indication, okay? But I am very willing to concede that there are people with psychosis who are given that medication who feel less able to make a decision than the person before, and that's why we have to be very careful and think about which medication before the person can be a part of making the choice. There are certain medications that have less of that kind of impact than others, and so we try to make the wisest possible choice, and if that happens, and then of course once medication's been given, then get feedback. And if the person can tell you, I am worse than I was before, then you say, okay, well, we've got a different situation now, and now we have to think about either an alternative but anyway, so that's how I would answer the question. Thank you, Lisa. Thank you, Gabi, for asking. Next. שלום, צהריים טובים. שמי הדס, אני מנהלת דיור מוגן לצעירים, גילאי 18 עד 35, ואני רוצה לשאול, האם יש איזשהו דדליין בין הזמן שמתחילים לקחת תרופות אנטי-פסיכוטיות, לבין הזמן שכבר אין את שאנחנו מגיעים לנקודת האל-חזור. זאת אומרת, אם צעירים התחילו לקחת בגיל 18-20, תרופות אנטי-פסיכוטיות, ועכשיו במשך 5, 6, 10 שנים לוקחים את אותן תרופות, המצב באמת הגיע למקומות שהתפקוד הוא מאוד לקוי. האם עדיין אנחנו נמצאים בנקודה שאפשר לעצור, לדבר על הדברים, ואולי לחזור ולהוריד קצת במינון, שאחרי שנתיים כבר אין מה לעשות. את מפנה את השאלה למישהו ספציפי, או מי שיענה? אוקיי. ליסה גם? I'll answer it too. Go ahead. Well, I'm not sure where to begin in that, I think most of the questions assume that the drugs are neurotoxic, that they're injuring the brain in some way. I don't know that is true. We've heard about dopamine sensitivity. The time frame doesn't really fit what I would expect, so it's hard to predict. I think what I've learned from this conference was Gadi's account was very interesting to me, in the notion that our usual rates of tapering may still produce brief psychotic symptoms, and that maybe we need to rethink how we taper medicine. And for me, that's a really important insight, and I'm grateful for that. But
I don't think the notion that it has to be done within a certain time frame is based on good evidence. I think there's no reason not to try it at any time. And again, I think there's probably great variability among different peoples. Yeah, I would just say, putting all this evidence aside, and is there a window where, beyond which if you believe that the antipsychotics are neurotoxic and then it's too late at such and such a point, I would just say, from my perspective, there is no point at which we as psychiatrists should not be trying to put people on the minimum effective dose. And it doesn't matter when, and so there's no time that's too late. We will learn more. We will learn more about this, but I certainly wouldn't want anybody to walk away from this thinking that if you or a child or a cousin or a client has been on antipsychotics for X amount of time, they're whatever potential, okay, whatever, but if one believes that there is this kind of toxicity, that there is a point beyond which it's not helpful. At every time point, and regardless of how you feel about any of the theories that are put forward here, the lowest effective dose is actually good clinical practice. And just one other quick note, I think some reassurance is needed, and that is, I've treated people for 20 years with these drugs, many of whom have done very well for 20 years. I think people are getting this image in their mind that after 20 years, people are going to be neurologically impaired. It's actually, that's not the case. Could it happen in some people? I don't know, possibly, but we have plenty of experience of treating people for decades with these drugs and people doing well. And also these drugs, and the newer antipsychotics are commonly used in depression now. And people with depression take them, and they're tolerating them. They take them for years. They are not becoming psychotic. They are not becoming cognitively impaired. It doesn't seem to be injuring brains. So it's just a note that there may be some truth to this. I wouldn't get carried away and immediately try to stop medications in a way that could, in fact, trigger relapse. But I think we should always, as Lisa said, very, very carefully see if we can lower drugs, but not to do it out of a sense of panic, like it's really a very dangerous risk. Thank you very much. עוד שאלות? אתה צריך לדבר בתוך המיקרופון בכל זאת, כן. צחי מדיור מוגן נתן, אנחנו יוצאים עם לא מעט שאלות היום, אבל משהו שכן אני לוקח זה שחלופה אשפוזית כמו סוטריה והאשפוזים הקלאסיים זה משהו שכן יכול לעבוד ללא מעט אנשים. בישראל היום, כמה שלי ידוע לפחות, זה משהו שעולה המון כסף, ואני יותר אולי מפנה את השאלה לפורום של הארגון עצמה או לשמה. אם יש משהו ברמת המדיניות היום שנעשה כדי לסבסד או כדי שמשרד הבריאות באמת יכיר באשפוזים החלופיים, עם המקומות החלופיים כמשהו שמשקיעים בו כספים. כן, לא יכול להגיד לך שהעמותה עושה משהו בפועל כדי לממן סוטריה או לממן השתתפות של אשפוז בסוטריה. אני רוצה להגיד לך גילוי לקהל וגם לך שאף אני הייתי מועמד לסוטריה לפני שהלכתי לאשפוז באפיזודה הקודמת שהפסקתי את התרופות, ואחד השיקולים היה כלכלי, ואני שמח שאתה מעלה את זה. אני חושב שמי שברמת המדיניות עובדים על זה, גם על שיתופי פעולה עם קופות החולים, כמו ששמענו אתמול ושלשום, נקודה מאוד חשובה. בהחלט כן, ארגון עוצמה משפחות, כמו שאמרתי, יש לנו חזון, הפעילות שלנו היא מדינית, ברמה המדינית, ואנחנו מתכוונים להמשיך לתמוך בכל מיני דרכים, בכך שיהיו חלופות אשפוז או כן, אפשרויות אחרות לאשפוז או לייצוב, שהם ימומנו על ידי קופות החולים, על ידי המדינה. מי רצתה? שיר רצתה. אז בבקשה, בשביל זה את פה.
רק להגיד משהו קטן, שבימים אלו קופת חולים מאוחדת עובדת על חלופת אשפוז בהרדוף, אני לא יודעת אם אתה יודע, ואנחנו מקווים שזאת תהיה סנונית ראשונה, וששאר קופות החולים באמת יירתמו לעניין הזה, ואנחנו נעשה כמיטב יכולתנו לעזור לזה לקרות. אני רוצה לענות בצורה קצת אחרת, כן? אני שותפה לסוטריה ואני בוועד מנהל של סוטריה, ואני רוצה להסב רגע תשומת הלב שעד לפני שנה לא היה כלום. בספטמבר לפני שנה פתחנו את הבית הראשון, לפני חודשיים פתחנו את הבית השני. בין לבין משרד הבריאות מאוד מאוד התגייס ובהליך מסורז ניסח אמות מידה, כן? ביום ראשון לפני חודש נפתח בית שלישי, לא על ידי סוטריה אבל על ידי ארגון אחר, וביום ראשון בית של תקווה בכרמיאל. בראשון הולך להיפתח בית, והלאה, כרגע אנחנו נעמוד על 6 בתים בזמן הקרוב. זה המון ומהר בשנה. עכשיו, איפה המשוכה הגדולה? שקופות חולים בינתיים לא מממנות, או מממנות באופן חלקי. מה אני רוצה לבקש דווקא מכם? כל אדם שאתם חושבים שיכול להתאים לחלופה כזאת, הוא צריך לגשת לקופת חולים שלו ולדרוש את השירות. אנחנו לא נוכל לפתור את כל הבעיות, לא עוצמה, לא לשמה ולא כולה, אבל כולנו, כל אדם ואדם, כל בן משפחה שחושב שהבן שלו, הבת שלו, או הבן זוג או בת זוג שיכולים ליהנות מהשירות הזה, צריכים ללכת לקופת חולים ולדרוש את השירות. השירות הזה הוא יותר זול מאשפוז. ואם זאת יכולת אלטרנטיבה, אז אנחנו הרווחנו כפליים. אבל זה גם האחריות היא על כולנו ועל כולכם גם כספקי שירות. Hi there, my name is Ayal. I want to address a question to Bob and Lisa regarding to the research of Apollo and the difference between like on and off meds. And it's like, is there any personal or social factors that influence that huge difference that you showed? And if that differences that you kind of also compared upon the difference between Gabi that one of the ladies mentioned there, and is it possible to research it and to take it into the account of this question whether to take or not taking drugs and kind of like make it into the balance, and also in the usage of shared decision making, which also required some consideration about it and the usability of it. So in the Martin Harrow study, a lot of this, goes back to late 70s in terms of the initial entry into the study, late 70s, early 1980s. And in terms of the people who got off and did well, what he found is those people by and large left care. The doctors didn't see them. Now there's no reporting in the Harrow study of how the decision was made, that sort of thing. But what he found, which I think was so interesting, was these good outcome people, by and large, disappeared from the psychiatric system. The doctors didn't see them. The providers didn't see them because they did it on their own. And if they did well, they didn't go back to their psychiatrist and said, hey, I'm doing great. And in fact, within this group that got off and did well, there was like someone became a lawyer, there was a teacher, and as he said, these people don't go around identifying themselves as having once been diagnosed with schizophrenia. So one of the things actually that seems to be part of Harrow is the getting off process occurred outside the service delivery system. And what Harrow said is this is the clinician's illusion. They see the failures when they come off. They don't see, in other words, they see the people that come off and don't do well and come back. These people that came off and often struggled through withdrawal periods or continuing periods of symptoms, but stayed out of the system. That was the ones that he found. So that was his off-med group. It was an out-of-system group. Okay, and he said what the beauty of this study, by the way, is that he managed to follow those up that left the system. Okay, I have to say one thing just to someone else earlier. I was sort of thinking about this, about the possibility of withdrawing at later times.
again, since we're talking about questions, I think that is one question that is important to ask. With heroin, it's mostly people who got off early that had this good outcome. That's number one. Number two, you can see a paper on psychiatric drugs in general by a guy named Rifel Malik, who's worrying that some of these changes may be, in fact, irreversible over time, that when you have these sort of receptor densities. On the other hand, there was a man named Jonathan Cole, who was the head of the Psychopharmacology Service Center in like 1977. He said, our data shows that as many as 50% of, quote, chronic, quote, schizophrenics could do okay getting off the medication, and we recommend that every person with chronic schizophrenia be given a chance to go off the medication. So, and certainly I know N of ones type anecdotes of people who've been on the drugs 20, 25 years, got off and did well. My own opinion on this personal question is there's some evidence that it does become more difficult with time. Tardive dyskinesia is something that grows more prominent with time, and that can be a permanent impairment. So I think that's actually a question that still needs further thinking about. אנחנו רוצים לאפשר לעוד אנשים, ויש פה ערימה, שורה שלמה של אנשים. אני מבקשת, אנחנו מתחילים לאחר, למקד את השאלות, שאלות קצרות, כדי שכמה שיותר אנשים יכולים לשאול. תודה. Hello, my name is Oded. I'm a father, a sufferer, 10 years now. Hope she's doing better now. And I've heard about the initiatives in Israel about Soteria, and you've mentioned open dialogue. I haven't heard mention of the Hearing Voice Network, and it's very widespread in Europe, and we should have it in Israel. But I would like to pinpoint a political question to Mr. Whitaker. If we are to reduce somehow the usage of the antipsychotic drugs, okay, how can we confront the psychiatric associations and guilds that brutally block this initiative, okay? And the drug companies' lobby and political power and money that go into this. I mean, how can these people that are trying to do this, and the psychiatrists that so bravely are doing this against their colleagues, and they're becoming pariahs, okay? How can they handle this? I mean, the whole system is against this issue. How can we pass the torch from the psychiatrist to the psychologist? Well, this could be, several people should weigh in on this one. When I first started this, I had a little bit of a sense that evidence-based discussions would drive the change. In other words, you could air this information, it would come out, and then change could happen. And we'd have discussions like this. I now, we're talking about guild. You know what guilds are? Professions are guilds. So there's guild interests. I mean, if you ask what psychiatry's product is, generally is really prescribing of drugs. That's their product. And it's hard for that's their primary product, at least in the United States. What you heard from Lisa is shifting that sort of sense, but it still is their product. And professions have a hard time doing anything that would diminish their place of their product. It also has to do with power. It does have to do with authority. It has to do with prestige. And now, actually, I think it's more of a political thing to get change. And even the change that's happening in Soteria, there's some very brave individuals joining in on Soteria. But it's also a political thing that's happening. And I actually, just the bottom line is, I think it's politics, it's legal questions, and evidence-based reviews can play a role in it, but it's so much a political and a power struggle. That's my feeling. I'm sorry, I just have to say one other thing. I want to say that I think you can make it a political question, or you can say it's a scientific question. And I believe that we're coming to premature closure on questions that are not decided, and there are, again, I mean, we could spend
several days discussing alternative interpretations of the various studies that have been presented. And I just feel strongly that we should not, in this discussion, arrive at premature closure about questions that are still scientific, and I would put forward as scientific, you know, if we want to call them political, but right now we're here, and I feel like our responsibility is to address, not to come to premature closure about the science. And I just feel very strongly that I need to say that. So, absolutely agree with Lisa that we should not draw conclusions too soon. אבל, אני אגיד את הדבר הבא, אחד הדברים שמרתקים אותי, את רותי, זה שיש לנו הזדמנות בישראל לעשות את השינוי הזה, דווקא בגלל שזה מדינה קטנה. ודווקא שבגלל שזה מדינה קטנה, אם יהיו פה 5, 6 או 10 סוטריות, האימפקט של זה הוא יותר מאשר מה שאפשר לעשות בכל מדינה אחרת. ולכן מה שמחזיק אותנו ומאוד מעודד אותנו ביוזמות האלה, זה לדעת שמה שעושים פה יכול להיות לו אימפקט לא רק על ישראל, אלא אנשים יבואו ויראו את מה שעושים פה כמודל לשאר העולם. וזה מאוד מחזק אותנו. טוב. יש כל האנשים שם שרוצים עוד לשאול שאלות? וואו, אז שאלות קצרות בבקשה, ותשובות קצרות, אוקיי? Also short answers please. שאלה קצרה בבקשה. שלום, קוראים לי אלכס. יש לי שאלה כזאת. אנשי שיקום כיום, שאני אעשה איזה הקדמה קצרה, נקודת הפתיחה שלנו, כשהגענו כשאני הגעתי לעולם בריאות הנפש, היה די קונצנזוס בממסד לגבי שימוש בתרופות. שימוש בתרופות זה נורא, שימוש בתרופות זה סטנדרט, ומי שמסרב להשתמש בתרופות, בעצם משהו אצלו קצת לא בסדר. עכשיו אנחנו נמצאים במצב קצת שונה, אבל הטעות הזאת התערערה, נשברה בעצם. אנחנו במצב לגבי כל בן אדם, צריך להתאים את הרמה שלו. אז כאן, בגלל זה ההקדמה ככה הייתה חשובה. אז בנקודה הזאת, אנחנו כאנשי שיקום פונים אלינו, מתייעצים איתנו, ובאופן תקין אנחנו, כשמתייעצים איתנו בתרופות, בטיפול, אנחנו מפנים לפסיכיאטרים. רוב הפסיכיאטרים עדיין לא, not on the same level, איתנו, נכון עכשיו. אז השאלה היא, בנקודה הזאת, מה מצופה מאיתנו לעשות? אני מפנה את השאלה למי שיותר צריך לקרוא את השאלה. השאלה הייתה, אחרי כל הבלבול שהצלחנו לבלבל פה את הקהל, מישהו שהוא בא מתחום השיקום, וצריך לקבל איזה צו, הוא רוצה לשלוח לפסיכיאטר, אז מה הוא אמור לעשות עכשיו? אני אנסה לענות לזה, בסדר? כן, ואני התחלתי את זה, אני חושבת שאם זה בהתחלה. בארץ אנחנו רגילים, יש 2 מערכות, מערכת שיקום והמערכת פסיכיאטרית, כן? ואין שם ממשק טבעי. וזה לא ייפטר מהר, אבל חלק מהכנס היא באמת לשבור את ההפרדה הזאת, כן? ובגלל זה אנחנו אמרנו, זה כנס שמשתתפים בו מתמודדים. זה בשיתוף פעולה, בפעם הראשונה עם האיגוד הפסיכיאטרי, עם החברה הישראלית לפסיכיאטר במשפחה. ואנחנו אמרנו שהכנס זה נקודת התחלה, לא נפתור שום דבר, אבל מכאן מתחילה העבודה. ואני כבר קבענו כבר פרופסור בלמייקר ואנחנו, שאנחנו נמשיך את הדיון הזה כדי לפתח את הממשק הזה, שצריך להיות ממשק טבעי, ככה לגשר על המערכות הנפרדות, שהן בעצם נפרדות בצורה מאוד מלאכותית. ויותר כרגע אני לא חושבת שאין לנו תשובה יותר טובה מזה, אלא של הצהרת כוונות טובות, אבל בקווה מלאה שזה לא תישאר הצהרת כוונות. בסדר? נקסט. ורגע, ואתה יכול לבוא איתי מחר לסדנה בנושא קבלת החלטות משותפת בבית ספר לשיקום, אם אתה רוצה. כן.
תתקרב למיקרופון, כן? שלום, שמי ליאון. אני בעצם 15 שנה כבר לא לוקח תרופתי. למזלי הייתי מאושפז בגיל 20, זה משבר פסיכוטי חריף. אף רופא פסיכיאטר לצערי הרב בחיים שלי לא נתן לי אפילו שבב של תקווה שאפשר בכלל לשער על דעתי, שאפשר גם לחיות חיים מלאים, משמעותיים, בלי תרופות. אבל השאלה שלי היא יותר ממוקדת באיגוד הפסיכיאטרי, הבתי ספר לפסיכיאטרים. חלק מהמורכבות היא שהדור של הפסיכיאטרים אחד הוא דור מבוגר, קשה מאוד להכשיר אנשים צעירים לתחום הזה, ושתיים, על המושג הזה של ההחלמה בתוך הבתי ספר של הפסיכיאטרים. זה שתי גישות שהן לא, וזה בעצם, מזה נובע כל מה שאנחנו מכירים, כל הקבלת החלטות משותפת, כל הדברים. טוב, זאת לא הייתה שאלה, זאת הייתה הערה, נכון? זאת הייתה הערה ולא שאלה, נכון? הבנתי נכון? שאלה איך מתחילים את ההחלמה בתוך בתי ספר הפסיכיאטרים, שהם רופאים או צעירים, שאנחנו נקבל דור שהוא רואה את האשפוז הראשון, הרי זה די הגיוני, והבן אדם שבתחילת הקריירה, בתחילת צריך לטפל בו בצורה הכי קבלת החלטות משותפת, ולא שומע, לא שהוא כבר בגיל מבוגר, אלא בהתחלה, ויש לזה, אין סיבה שזה לא יצליח להפריט את ה... אז אתה צודק, זה צריך להיות חלק מהשיח שאנחנו צריכים לנהל. מי הבא בתור? שלום, שמי הדס נתן, אני בוגרת חוג ועובדת בדיור מוגן באור לנפש ומתמודדת. השאלה שלי בעצם קשורה למה שליאון אמר, זה שמהדברים שאני רואה בשטח וגם קצת מניסיון אישי, הפתיחות של הפסיכיאטרים לנושא שינוי תרופתי, הורדת מינון, הפסקת טיפול, הוא הרבה פעמים לא קיים. יש את הגישה מאוד פטרונית לנושא, ואיך בעצם אפשר לגייס את הרופא על מנת להגיע באמת לקבלת החלטות משותפת, כאשר זה מה שהמטופל רוצה, והכוונה זה הדבר הנכון לעשות, ולהימנע מצעדים חד-צדדיים שיש בהם סכנה בעצם. רציתי להעיר לליאון שכבר שנים רבות חלק מהמתמודדים עוסקים הסיפור האישי שלהם לסטודנטים לרפואה שנה חמישית שבאים לשלב של אוריינטציה או באשפוז יום או במחלקה פסיכיאטרית. זה דבר שנעשה אולי לא מספיק, אבל אני מניח שהשיח שהתחיל היום ימשיך וזה יהדהד ויחלחל הלאה. משהו קטן אפרופו. מה שאת אומרת זה מאוד מעניין. אני מלווה את הבן שלי לכל השיחות בגלל שהוא רוצה. ואני לא נתקלתי דווקא בהתנהלות הזאת, ועולה בדעתי שיכול להיות שאולי באמת הפסיכיאטרים מדברים קצת אחרת למתמודד שהוא לבד ולעומת מתמודד שיש לו ליווי. הדס, קיבלת תשובה? שזה הכל של התחלה של שיח שאנחנו צריכים להתחיל אותו. I just, a concrete suggestion, I know that there are psychiatrists here, and I believe there's a psychiatry community, there's now a group of community psychiatrists, community mental health professionals that has started, and I think that it might be important for leadership, the psychiatric leadership that is here and that is kind of on board with some of these questions and on board with person-centeredness to work with you all in the community to make an impact on psychiatric care. And
It's not easy, but I think that, again, I think the fact that I don't know who, somebody, yeah, well, there's a psychiatry, community psychiatrists. And we have a group in the United States called the American Association of Community Psychiatrists, and we work very hard with our peers. And we try to teach them, and we have dialogue, and so this is a process. But I think there is psychiatric leadership here, and that can begin to work with their colleagues. And for you to work with that and reach out. I agree, and this is sort of an obvious statement, but just the one caution that I think it'd be regrettable if the sort of themes of differences between rehab and medicine, sort of get mixed up with a sense of the medical community is bad and drugs are bad and we should get everyone off of drugs, because of that, and we have to take it into our own hands because we can't trust the integrity of physicians. I think that view should not color what I hope is more of a sort of a scientific question of these are really complicated questions and we have to proceed very carefully, because it could be somewhat dangerous to make the wrong decisions, but we all have to work together on it. We really have to, I think, listen to each other and look closely at the facts. מיכלי, שאלה קצרה, טוב? אני אימא שחולה סכיזופרניה 26 שנה, דור המדבר, בתקופה של ייאוש גדול, ואני שואלת מה ניתן לעשות. ושדיברתם על רגישות ודורפנים, האם אפשר להפחד את זה? בספות, הבן מושמע, עושה הכל, ואין אפשרות להחלטה משותפת, ולא להפסקת הפסיכוזה שהיא בלתי אפשרית. זה לא פסיכוזה שאפשר לחיות איתה. יכול להיות שהיום זה התוצאה של התרופות. אז יש שני אופציות. או שנחיה בפאניקה ובחרדה בלתי נסבלת, או שהוא ייקח תרופות, ואז הוא פסיבי, מיואש, בלי רצונות, בלי חלומות. מה עושים? מה אפשר לגלות עוד? איפה המומחים יכולים לסייע לנו? זה לא עובר, לא עובר. סיפור, מה נמצא לשם? I guess, yeah, it's very hard to answer a question about a specific experience, and I feel, I think my mother's been there. We've been there. I guess I'm trying. As a psychiatrist, I'm thinking, well, I would love to review the situation and the case and the treatment. And I actually am called not infrequently to do like a second opinion. So to say, okay, we want my daughter, my son is stuck, okay, and of course this is sometimes it costs money, et cetera, but if there would be one trying to offer you something to sort of move forward would be, is there a way to get a consultation on your son's care? Because, we all get stuck in our work, and maybe having another look or someone who has maybe a little more background in rehab than the psychiatrist that you're seeing. So I guess my suggestion would be, I don't know in your son's case whether there actually may be something available, but the question is how when you're in sort of a care path, and how do you learn that, or how do you discover that? And so one strategy, again, that I think I am a part of not infrequently in New York in my work is to do a second opinion or get a consultation.
יש, is there an answer to that? I have to say, no, we're studying it, you know, with PET scans and things, but you know, I would hate that this new belief, I'll just call it a belief, you know, that a theory, this new theory. I'd hate if this new theory would cause family members to blame themselves for having their children take medicine, you know, and blame the medicine on poor outcomes. Please don't jump to that conclusion. There really, I don't think, is evidence to suggest that. I wouldn't look necessarily to dopamine supersensitivity for why your child is not doing well. That we're still trying to understand that better. אני צריכה להיות הקשה, אבל אני אתן עוד 2 שאלות, ואם יש אחר כך עוד שאלות, תיגשו בבקשה למרצים אחר כך ותשאלו אותם, כי אנחנו חייבים לסיים. אז מי שלא הצליח לשאול, הספיק, אני ממש מתנצלת, אבל אנחנו ממש באוברטיים רציני. סליחה. תודה. שמי יוביה, אני פונה לליסה. אני הוכחה חיה ששיקום בארץ עובד בטיפול. אני כיום עובדת סוציאלית, בגיל 18 עברתי משבר בשנת שירות, ואחר כך משבר אקוטי ביותר שלמדתי עיצוב. שנה במחלקות סגורות, פתוחות. אני אוהבת כל מטפל שפגשתי. כיום שאני מנסה להוריד את התרופות כי אני רוצה לקיים זוגיות ולהיות אולי אימא יום אחד. אני מחפשת בנרות כמה שיותר אנשי מקצוע שיגידו שהם ידע מניסיון. כי כשהייתי מדריכה אז אמרתי וסיפרתי שאני ידע מניסיון, והיום שאני מחפשת פסיכיאטרים, פסיכולוגים, שיגידו שהם מכירים את התחום ומכירים בזה באופן אישי, שהם יודעים מה זה להיות אישה, שמתמודדת ולוקחת תרופות ורוצה להיכנס להיריון, ורוצה לנהל יחסים אינטימיים, מיניים עם בן זוג. איך נעשה את זה? איך אנחנו מעודדים, כמו שיש את הסרטים האלה, אנשי מקצוע שיעשו את זה? כמו נפש לא שקטה ותרחיש הדיגן, גם בארץ. כאילו, אני מפחדת פחד מוות לעשות את זה, כי אני עלולה לא לקבל עבודה במקומות מסוימים. ומצד שני אני אומרת, אנחנו חייבים. פה במקרה אני אומרת, אוקיי, יש פה 100 אנשים, יהיה בסדר. אבל איך עושים את זה? איך אנחנו אומרים, יאללה, אנשי מקצוע, תגידו. עושה את זה ברגע זה. I would just say that I mean, I would be really looking to the Israeli community to answer that per se, but I think that this conference here is evidence that this is beginning to happen. And as I understood it, this is the first meeting of its kind of this co-sponsorship, and so you are on your way. You are on your way, and I think, if I were sitting after this meeting and saying, okay, what should we do? Like if I'm the head of the Psychiatric Association, I think I would say we need to develop some initiatives to talk, to have conversation with our community. And again, what I want you to hear is I'm not saying that we need to now start taking everybody off medication. I mean, what I'm saying is someone like you should not feel so alone. And not be able to find, have a psychiatric care that is informed by what you want. But I feel like just, again, this is evidence that נכון, את צודקת. אז אנחנו צריכים להתחיל לעשות את זה סוף סוף הבנו את זה שזה לא יכול להימשך ככה. אבל אין תשובה סופית כרגע, כן? שאלה ממש קצרה. My name is Shachar. I used to work for Clubhouse for several years. Clubhouse חיפה, can you hear me? Okay. And also this campaign, Me Too, okay, so also I had a big trauma, well,
sad specific question about that combination of, we talked today about what happens when people get, בעברית? כן, אז במקום חלופה אשפוזית דיברנו על הבתים. מה קורה ביום שהם יוצאים מהבתים וצריכים לחזור לעבוד, ואני ממש הייתי, אני כבר לא עובדת בקלאבהאוס, אני פרילנסרית ומחפשת עבודה, אני מטפלת בפסיכודרמה. אז הייתי רוצה לשאול גם שתי שאלות, גם על השילוב של קלאבהאוס כגוף נשף שעוזר בשיקום והחזרת אנשים לקהילה, וגם לשאול על החיבור בין תרופות פסיכיאטריות והתמכרות, וכמה אתם יודעים, סטטיסטיקה, ברגע שמסיימים טיפול תרופתי, כמה אנשים נפגשים בסמים. אני חושבת לגבי השאלה הראשונה, איך קלאבהאוס זה שאלה מאוד ספציפית שזה לא המקום פה לענות, לגבי השאלה כמה אנשים שיורדים מטיפול תרופתי עוברים לסמים, יש תשובות לזה של המומחים? לא? לא? אז יכול להיות. טוב, אנחנו צריכים לסיים. מילות הסיכום הם של דיוויד מאוניברסיטת חיפה ושלי. מה שאני רוצה להגיד, אני רוצה לסיים עם מה שאמרתי שהתחלנו לעבוד על הכנס. שאנחנו עבדנו על הכנס, מאוד התכוננו לו, מה יהיה ואיך וכל מיני דברים טכניים, ואני אמרתי כל הזמן, זה לא מדאיג אותי. מה שמדאיג אותי זה מה שיהיה ליום למחרת הכנס, כן? כי היום אנחנו את הידע שיש הבאנו. עכשיו השאלה, מה עושים עם הידע הזה, כן? הבאנו לקבוצה מדהימה של אנשים, עכשיו לא, אבל היה פול האוס, היה אוברבוקים, ואני אגיד לכם למה אני מאוד אופטימית. כי אני רואה שכן מי שנראה עד הסוף, זה יושב ראש איגוד הפסיכיאטרי, ויושב ראש החברה לפסיכיאטריה בקהילה. אז זה עושה אותי מאוד אופטימית, שיש באמת מתחיל להתחבר משהו בין השיקום לבין הטיפול, וכמו שאנחנו אמרנו, זה הפרדה מלאכותית, ואת האדם אי אפשר להפריד לחלקים. אז זה מילות הסיכום שלי, ויש לנו הרבה עבודה. ואנחנו חובה עכשיו עלינו לעשות אותה, להתחיל אותה. אז אני מתכבד לסיים את הכנס הזה, בזה שאני פתחתי, שאמרתי כמה שזה מרשים שכל כך הרבה אנשים הגיעו לחיפה, ועכשיו אני אומר כמה מרשים שאנשים נשארו עד שעה כל כך מאוחרת. אז אני חושב באמת, אני חושב שהיה כנס ממש חשוב, שהציף סוגיה מאוד מרכזית, מזוויות שונות, עם אורחים בלתי רגילים שהעבירו מידע מאוד מאוד חשוב, אני חושב שזה פתח דיאלוג, ואני חושב שאנחנו עוסקים בנושא שהוא כל כך מורכב, עם כל כך הרבה זוויות, שאנחנו יודעים עדיין עליו כל כך הרבה, אבל הוא כל כך חשוב. אז אני שמח שאנחנו היינו כאן ביחד לדבר עליו, ואני מסכים מה של ליסה וסילביה אומרות, מקווה שזו התחלה, וצריך המשך של דיאלוג, ואנחנו מרימים כזה את הכפפה, וגם את הרצון והנכונות לשיתוף פעולה לכל יוזמות שיקדמו את זה. אז המון תודה.